יאללה, תתחילו. וואלה מסיבה. יאללה. מה קורה? מה קורה? יהיה חכו שנייה. תעודת זהות בבקשה. איך המסיבה? תודה. מילר? אני בגיל הנכון, זה בסדר. אני בסדר? שם משפחה מילר? כן. מה הבעיה? כניסה ליהודים. מה זה כניסה ליהודים? אנחנו במדינת ישראל, מה קורה לה? אני מכיר אותו איתי. מה לך, תן על הראש? לך הביתה, מה זה? ממתי זה ככה? מה זה הדברים האלו? כל המסיבה של מוטי. לא נורמלים לגמרי, עזוב. מי זאת? היי! אתם מוזמנים לחזור. בסך הכל מנסים להמשיך את כאן יופי. באמת? אנחנו מנסים להמשיך את כאן שהשואה עדיין קיימת ויש אנשים שעדיין חווים אותה. יש ניצולי שואה בארץ שהמדינה מצליחה שהם לא מטפלים בהם. אז בואו קודם כל אני רוצה לתת לכם דרינק על חשבון הבית. שנינו. ואני בחברת שורשים, בעמותת שורשים, כן. בזמנכם נשמח אם תיכנסו לשירותים, תראו את כרטיסי הביקור שלנו, ואם תוכלו לתרום כדי שהוא יעשה קרוב ממש לעבודה. סבבה, מגניב.